Sì, mi incazzo vai, eh? Agnella cena con un grammo di occhio. Hai ti dico come la zimbo di uscire. Ci siamo sempre a te. Ve chi dai la tua bocca? Ve hai ti cambio. אתה רוצה לקום בבוקר, אתה אומר, יותר מוקדם. כן, אתה מודע ממה שאני חייב. אתה, אתן דוגמה, חודש. אנחנו מדברים משהו ספציפי? כן. אתה כל יום רוצה לקום מוקדם באופן עקרוני, כן, או... כדי שתהיה לי עוד זמן, עוד שעתיים. תראה, עוד זמן לא יהיה לך בכל מקרה. נכון, עוד זמן שאני לא ישן בו. לא, אז אתה רוצה לישון שעתיים פחות, או אתה רוצה לקום יותר מוקדם בבוקר? אני בוא רוצה... נדייק, בגלל אנחנו אני מכירים רוצה... כבר, נו? מה אתה רוצה, שיהיה לך יותר... לישון שעתיים פחות. בוא תתחיל אחרת, אתה רוצה לישון שעתיים פחות. זה לאו דווקא לקום שעתיים יותר מוקדם, אלא לישון שעתיים פחות. עכשיו, מתי השעה האחרונה שאתה יכול לקום בכל מקרה? יפה. מתי אתה ישן בדרך כלל? הולך לישון? 12. ואתה רוצה לקום ב-5. אז תישן ב-2, כי בכל מקרה אתה לא יכול לקום אחרי 7. אבל זה קשה. אז אנחנו נדבר על זה, אבל אני רוצה שהפוקוס יהיה לא איך אתה קם ב-5, אלא איך אתה ישן פחות. אז בוא נתחיל מההתחלה. אתה רוצה כל לילה לישון פחות. עכשיו, לאו דווקא בלילה, אלא באופן עקרוני, במשך ה-24 שעות לישון פחות. עכשיו, האם אתה חושב שזה בכלל אפשרי לישון פחות? אפשרי. אפשרי, אפשרי ועדיין תתפקד באותו צורה? כן. אם אתה אומר את זה מסמך ניסיון? כן, כי בעבר הייתי מצליח לעשות. אוקיי, עכשיו, האם אתה חושב שהבעיה שלך היא בעיה פיזית או בעיה מנטלית? מנטלית. בסדר, אוקיי, אנחנו מבודדים, אתה יודע, כאילו עושים את התהליך גם עבור השומעים שישמעו את זה לדורות הבאים. כי אם זה פיזי, אולי בעבר היה צעיר, עכשיו הוא כבר זקן, תראו, היה זקן, אין אפשרות. בכל מקרה, אתה אומר שאתה מרגיש שזה בעיה מנטלית. כן. עכשיו, יפה, זאת אומרת, בעצם, בואו כבר נקצר לך את המהלך, אתה בעצם חושב שהתועלת שתצמח לך מעוד שעתיים שינה היא גדולה מהתועלת שתצמח לך מעוד שעתיים יותר. נכון? אוקיי, עכשיו איזה תועלת אתה חושב שתצמח לך מלהיות עוד שעתיים ער? למה אתה רוצה להיות עוד שעתיים ער? מה אתה עושה בשעתיים האלה? אני אנצל אותם למה? לכל מיני רצונות חיים. תן דוגמה, לדוגמה. לדוגמה, אני יכול לקרוא משהו. לקרוא משהו. ללמוד משהו. אוקיי, ורצונות אחרים ממה? לקריאה וללמידה. אתה בעיקר רוצה עוד שעתיים ללמוד כל יום? כן. עכשיו בוא נהיה תכלס. אם אתה ישן עוד שעתיים, זה אומר, עוד, אם אתה ישן עוד שעתיים, זה אומר ששעות הלמידה שלך במשך היום הופכות להיות יותר אפקטיביות, כי המוח שלך יותר צלול. זה אמת או שקר? אוקיי. אז למה אתה ישן בכל זאת? אני בעצם ניסיתי להגיד לו, האם אתה משיג יותר טוב את המטרה של הלמידה, דווקא באמצעות זה שאתה ישן. אוקיי. ברגע שאני צריך לקום, אז אני אומר לעצמי, אני יודע שכאילו אני מתריץ לעצמי שבסופו של דבר זה לא משנה אם אני אקום או לא. למה זה לא משנה? אבל אם אתה לא קם, אתה לא לומד, ואם אתה קם, אתה לומד. כן, אבל מצד שני, אני רואה גם את הצדדים שזה לא כל כך חשוב שאני אלמד, כי... מה אתה רוצה ללמוד יפה? אז מה אתה רוצה ללמוד? הרבה דברים. לא, בוא נהיה ספציפיים. מחר אתה ישן שעתיים פחות, מה אתה לומד מחר עוד שעתיים? לומד שפה, איטלקית. אוקיי, אתה רוצה ספציפי לקום יותר מוקדם כדי ללמוד איטלקית? כן. אוקיי, למה אתה רוצה ללמוד איטלקית? כי? רוצה להרחיב את היכולות שלי, את הידע שלי. אוקיי, אם תדע איטלקית, זה יגרום לך להרגיש יותר טוב? אני מאמין שכן. יפה. אם תשאל עוד שעתיים, זה יגרום לך להרגיש יותר טוב? רגע, זה גם אחרי זה יותר טוב. כן. אתה מבין את ההבדל? לא. אם תלמד איטלקית, אתה מאמין שזה יגרום לך להרגיש יותר טוב. אם אתה תשאל עוד שעתיים, זה לא יגרום לך להרגיש יותר טוב, זה גורם לך להרגיש יותר טוב. זה משהו יותר קרוב. מה אתה מעדיף? 20 שקל היום, או אולי לקבל 200 שקל מחר? אולי. מה יש לך פה בטוח עכשיו 20? מה אתה לוקח? שבעים וכל יום. נכון, זה תמיד אותו דבר, נו. אני נותן לי כאילו 200. אני רוצה... השאלה כמה אתה רוצה את ה-20. למרות שלישון עוד שעתיים זה לא 20 שקל, זה יכול להיות שווה 400 שקל. בכל זאת, אני רוצה כאילו לדחות את הרצון הזה למען הרצון ה...
אתה שואל כעיקרון, איך לעשות את זה? כן. אז אני אסביר לך. בוא נסביר ברמה, אתה אומר במתודולוגיה, איך גורמים, איך אתה יכול לשכנע את עצמך לישון שעתיים פחות למען למידה. אז אם ננתח את זה בצורה מופשטת, יש לנו שתי צורות. צורה אחת קוראים לה לישון עוד שעתיים, צורה שנייה קוראים לה ללמוד איטלקית, ללמוד משהו. עכשיו, אתה, כשאתה בוחר לישון עוד שעתיים, זה אומר שאתה חושב שבלישון עוד שעתיים יש יותר בצורה של לישון עוד שעתיים, בהנחה שיש לך בחירה. זה אומר שאתה חושב שבלישון עוד שעתיים יש יותר יתרונות מאשר בללמוד איטלקית, בלדעת איטלקית. זאת האמת. עכשיו, שתי אפשרויות. אתה באופן עקרון, אתה המוח שלך עושה שקלול, רגע אחד, מה ייתן לי יותר תועלת? לישון עוד שעתיים, או ללכת ללמוד עכשיו איטלקית. ואז אתה משקלל הרבה פרמטרים. מה ההסתברות שאני אדע איטלקית, ומה ההסתברות שמה שאני אדע איטלקית ייתן לי את מה שאני חושב שייתן לי, וכמה זה שווה, זה באמת שווה שעות שינה? זה באמת שווה שעות שינה באופן רצוף? מה, עכשיו אני כל כך הרבה חודשים לא אישן בשביל שבעוד כמה חודשים אני אדע קצת יותר טוב איטלקית, ואז אני אכיר מישהי, וזה כאילו... כאילו מה, את כל הברדק הזה תן לי לישון, כאילו מה... בכל מקרה, אם אני אדע איטלקית, זה לא ייתן לי, כי יש סיבות בעיות אחרות. ולכן, אם אתה רוצה לישון שעתיים פחות, אתה צריך לשבת עם עצמך, לעשות דף, בעד ונגד. בעד לישון שעתיים, נגד לישון שעתיים. בעד ללמוד איטלקית, נגד ללמוד איטלקית. ולבדוק שבדף של הבעד, לקום בעד לישון פחות שעתיים, שיש שם המון סיבות, ותמציא סיבות, ותחשוב על סיבות, ותביא סיבות, ויש לך המון סיבות. זה אופציה אחת, אבל דבר נוסף, אתה גם צריך, יש עוד דרך, אתה צריך לקחת את הסיבה למה אתה חושב שזה טוב לישון עוד שעתיים, ולהביא את ההפך שלו. זאת אומרת, כל פעם שאתה רואה סיבה, למה יותר טוב לישון עוד שעתיים? כי... למה יותר טוב לישון עוד שעתיים? כי? אני יותר ערני וחזק. ומה רע בלהיות יותר ערני וחזק? קבעת את הכיוון? כן, מה זה? מה רע בלהיות יותר ערני וחזק? כי אם אתה יותר ערני, אתה יותר מודע לבעיות של החיים. עדיף להיות חצי ישן במשך היום, ככה אתה לא מודע לבעיות. מה רע בלהיות יותר חזק? כי אם אתה יותר חזק, יש לך אשליה יותר חזקה שאולי אומר לך תנצח את המערכת. עדיף שלא תהיה יותר חזק, תדע מה שאתה חלש, ואז תיכנע, ואז לא יוכלו לתקוף אותך. סתם, לך דוגמה. זאת אומרת, תיקח את המחשבות שמסבירות לך למה יותר טוב לישון עוד שעתיים, ותחליש אותם. כאילו, תבדוק מה הם. כאילו, קודם כל, את הדבר הבסיסי, תגדיל את היתרונות שיש בלישון פחות שעתיים, וההפך שלו, ותגדיל את היתרונות שיש לקום, ולגבי החסרונות תעשה הפוך. אבל אני אומר לך דבר נוסף, תיקח את כל הסיבות שיש בלמה טוב לישון עוד שעתיים, ותשכנע את עצמך בהפך שלהם. ותיקח את כל הסיבות למה רע, עכשיו תגיד לי סיבה, למה רע לקום? למה רע לישון פחות שעתיים? למה רע לישון פחות שעתיים? אם תישן פחות שעתיים, אז... תהיה יותר עייף, יותר עייף שווה רע. עכשיו תסביר לי למה זה לא נכון, למה יותר עייף שווה יותר טוב. כמו שאמרנו קודם. עכשיו אם אתה לא תצליח לשכנע את עצמך, אם אתה תמשיך להאמין שלישון עוד שעתיים זה יותר טוב, אז אתה פשוט תשען אותו יותר עוד שעתיים, ואין מה לעשות נגד זה. אבל יכול להיות מצב שאני מאמין שכדאי לקום ועדיין אני לא קם. שאתה מאמין? כן, אתה מאמין שכדאי לקום, ועדיין אתה לא קם, כי אתה מאמין שיותר כדאי להמשיך לישון. כן, אתה מאמין שכדאי לקום. אתה יכול לכתוב ספר למה כדאי לקום יותר מוקדם. אבל אם אני אגיד לך, תכתוב ספר למה כדאי לישון עוד שעתיים, אני אכתוב שני ספרים. הבנת? אז בסוף, שני ספרים לוקח ספר אחד. מה זה העניין? בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, תתנחם בכך. שלא משנה מה אתה עושה, אתה חושב שזה יותר טוב. נכון שאתה כל יום אומר, למה לא קמתי? פספסתי את הטוב שיש בלקום שעתיים יותר מוקדם, נכון. אבל בו זמנית,
אם היית קם שעתיים יותר מוקדם, היית אומר, למה קמתי שעתיים יותר מוקדם? זה הרבה יותר טובה לישון עוד שעתיים. או במילים אחרות, אתה חושב ככה לפחות כשאתה באמצע שינה. לכן, מה נעשה פשרה? תקום שעה אחת, אל תקום שעה יותר מוקדם, תקשיב, הרבה יותר קשה לקום יותר מוקדם. לך, תשען יותר מאוחר. כל יום יש 12 דקות תלמד איטלקית ותקום בשבע כרגיל. תנסה, תגוון, לא הכל או לא כלום, לך לאמצע. תראה איך מרגיש לך. הגיוני לך? מה אתה אומר? תנסה. שאלות על זה?